שלום, שמי רונן, אנחנו נמצאים בקרייזי מרי. אני אסביר לכם קצת על קרייזי מרי, למרות שצריך לחוות את זה בשביל להבין. קרייזי מרי הוא מסלול מעין אטרקציית פחד חשוכה לחלוטין, פרוסה מעל 300 מטר מרובע של מסלול. בתוך המסלול תיפגשו עם הסיוטים הכי גדולים שלכם. הרבבנו במסלול הולוגרמות מהטובות בעולם, שחקנים ומכונות מהטובים בעולם. קרייזי מרי פתוח לגילאי 15 ומעלה, שאנחנו מתאימים את המסלול לפי רמת הגיל. אנחנו נמצאים ברחוב הרכבים 13 בתלפיות, בבניין של הצוללת הצהובה. פתוחים מראשון עד חמישי, מהשעה 6 בערב ועד 4 לפנות בוקר. כנ"ל לגבי מוצא שבת, מ-8 בערב ועד 4 לפנות בוקר. מי שמחפש חוויית פחד או איזו אטרקציה מגניבה ללילה, הוא זמן להגיע אלינו. שיהיה לכם סיוט מיוחד.